בחפירות הארכיאולוגיות בשוני נחשף תיאטרון רומי בעל רצפת אורקסטרה מושלמת, ובמרכזה נתגלה לוח שיש ריבועי ששימש כמזבח לדיוניסוס, פטרון התיאטראות. נחשפו בריכות מים מדורגות ומרוצפות בפסיפסים צבעוניים, מזרקות מים ואכסניה אשר שימשה את הצעירים עולי הרגל למקום. התגלו מחסנים וחדרי מגורים, וכן מבנה מתומן וגדול שהארכיאולוגים משערים ששימש כאגורה, מעין שוק או קניון של ימינו. כל הממצאים יחד מציגים בפנינו קומפלקס מרהיב ששימש כאתר מרפא ושעשועים, מיומס. בריכת שחייה נתגלתה בעברו השני של התיאטרון, ושניהם יוצרים מכלול אליפטי יפהפה,